זו שאלה פשוטה. הוא דיבר על הקטע של רצון, שאתה רוצה משהו, אתה אף פעם לא רוצה אותו באמת. זאת אומרת, אם אתה רוצה משהו, חייב להיות שאתה גם קצת לא רוצה אותו. עכשיו, למה זה? אז הוא אומר, אבל תוכיח שזה נכון. עכשיו, קודם כל, אם בן אדם באמת מבין שכשהוא רוצה משהו, הוא לא באמת רוצה אותו עד הסוף, אז זה מרגיע. אתה אומר, אני לא באמת רוצה את זה. כשאתה רוצה משהו, אני נחץ, רגע, אבל אני רוצה את זה, אולי זה לא יקרה. רגע, אבל אני מבין שלא באמת רוצה את זה עד הסוף, אז זה לא... עכשיו, אז קודם כל בעיקרון, כדי לחוות שאתה רוצה משהו, אתה צריך שיהיה לך השוואה לרצון אחר. זאת אומרת, בעיקרון, כדי לחוות, אני רוצה את זה, ושתהיה לזה משמעות, צריך שאני אוכל להרגיש שאני גם רוצה עוד משהו אחר, כי אז אני אומר, אני רוצה את זה ולא את זה. זאת אומרת, אם חוויית הרצון הייתה רק כלפי דבר אחד, זאת אומרת שכל הרצון הוא רק על דבר אחד, ואתה לא יודע מה זה לרצות עוד משהו, אז מה זה נקרא שאתה רוצה את המשהו הזה? זאת אומרת, אם לדוגמה, אתה מבין מה אני אומר? אז יפה, אז דבר ראשון זה אומר שאם... אני לא רוצה. לא, לא, אני אומר, אין רוצה משהו אחר. זה כמו שאתה אומר. אם אתה רוצה, להגיד אני רוצה משהו... אבל בוא אני אחדד לך את זה, קצין לך את זה יותר. להגיד אני רוצה משהו, פירושו, אם זה יהיה אני ארגיש טוב, אם זה לא יהיה אני ארגיש רע. זה נכון, הגיוני? יפה. עכשיו, אם אתה רוצה משהו, ואתה לא מוכן להתפשר על זה שהוא לא יהיה לך, זאת אומרת שמבחינתך, אם הוא לא יהיה לך, אתה מוכן לא להיות קיים. בעיקרון. לרצות משהו באמת, פירושו, שאתה אומר או שאני משיג את זה, או שיש לי את זה, או שאני מוותר על הקיום שלי. אין ביניים, כי אם אתה אומר... למה הקצנת? כי אם אתה אומר... עכשיו, ולמה אני מקצין? לא, שאני אסביר, למה אני מקצין? אני גם רוצה לשתות קולה, ובוא נגיד עכשיו אין קולה, אז יש לי מים. נכון. נו, אז מה קרה? יפה, זה אומר שאתה לא באמת רוצה לשתות רק קולה. אה? זה פתאום... אתה לא יכול באמת לרצות, באמת, לפי המוחלטות, אתה לא יכול לרצות שום דבר מוחלט. למה? כי בעצם זה שאתה מכיר משהו אחר, זה שניים, וזה אחד. זה משהו מסביר. זה משהו אמר. נכון, בערך. כמו שאם זה לא יהיה, הוא מכיר משהו, אז הוא בעצם, אם הוא לא מכיר את עצמו, אז מה שאתה אומר, מה הוא עושה? אתה מסיק אותי, בערך, כן. מה שאומרים, מה שיגידו בערך. זה כמו שאמרת, איך אתה יודע שלא? לא, לפעמים זה כן, לפעמים זה בערך. כן, גם מה שאומרים, זה תמיד זה בערך. בוא נחדד עוד פעם. אם אתה אומר, אני רוצה את הדבר הזה, פירושו, אני לא מסוגל לחוות את עצמי מבלעדיו. ואם אני לא מסוגל לחוות את עצמי מבלעדיו, מה זה רוצה? אני חושב שאתה קצת. מה זה? אני עכשיו רוצה לשתות מים. ואם אני לא אשתה מים, אז אני לא יכול לשתות בלי מים, אז אני אשתה קולה. נכון, זה מה. אז אתה סתרתי, משמעות? נכון. זה מה שאומר. רגע, מה אמרתי? בסוף. אבל אני אתקן את עצמי, מה אמרתי? אבל אתה אמרת פעם שאתה רוצה זוגיות. לא, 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 שכח, לא, לא, בוא לא נתחיל את השיח הזה, זה אחר כך. אין לי שום מקום גבוה. תקשיב, אתה צודק, אם אתה רוצה משהו, זה לא אומר שאתה לא יכול לחיות בלעדיו. אתה צודק. אבל אם כל מה שאתה רוצה זה רק משהו אחד, פירושו ששום דבר בלי הדבר הזה לא שווה בעיניך. נכון. יפה. עכשיו, אם אתה אומר, עכשיו, בוא נניח, נגיד בן אדם אומר, אני רוצה להיות בריא. נניח בן אדם אומר, אני רוצה להיות בריא. עכשיו, האם הוא באמת רוצה להיות בריא? נגיד שאת אומרת, אני לא רוצה שיחב לי הגב. האם באמת את לא רוצה שיחב לך הגב? אז כואב לך הגב. את אומרת, איזה רע אני מרגישה, כואב לי הגב. אני לא... עכשיו, אז אומרים לך, למה זה רע לך? את אומרת, כי אני לא רוצה שיחב לי הגב. בוא נבדוק אם את באמת לא רוצה שיחב לך הגב. בוא ניקח דוגמה. שבן אדם אומר, אני לא רוצה שיחב לי הגב. עכשיו, האם הוא לא מוכן להתפשר על זה? או לא? כי אם הוא מוכן להתפשר על זה, זאת אומרת, אם הוא אומר, אני רוצה שלא יחב לי הגב, אבל אם יחב לי הגב, זה גם בסדר. אם זה המצב, אז זה לא כל כך חמור שכואב לך הגב. אבל אם בן אדם אומר, אני לא רוצה שיחב לי הגב בשום פנים ואופן, אז זה מאוד חמור שיחב לו הגב. עכשיו, איך נדע אם הוא באמת רוצה או לא, זה עד הסוף. אם בן אדם באמת לא היה רוצה שיחב לו הגב, באמת לא רוצה אבל, זאת אומרת שהוא אוהב, בשיא האהבה את זה שלא כואב לו הגב, ושונא בשיא השנאה את זה שכואב לו הגב. עכשיו אם אנחנו נקצין את זה לסוף, אז אם אתה אוהב משהו באמת, אתה לא יכול שלא לחשוב עליו. ואם אתה שונא משהו באמת, אתה לא יכול לחשוב עליו. אם אתה שונא משהו באמת, אתה לא יכול לחשוב עליו? כן.
כן, לא נסביר אותך. אם אתה שונא, זה כמו אהבה, אתה טוב, זה אותו מוצא. אתה תקשיב עוד פעם. אם אתה שונא משהו באמת, אז אתה לא מסוגל להכיל אותו. מה זה לסנוע? לסנוע, זה לא יכול להיות עם זה. מה זה לאהוב? אני רוצה להיות, אני לא יכול להיות בלי זה, אוקיי? לאהוב אני לא יכול להיות בלי זה. לסנוע זה, אני לא יכול להיות עם זה. בעצם זה שאתה אומר את זה, אתה קצת אומר, אתה נמצא עם זה או לא. נכון? עכשיו תעצור. עכשיו, בן אדם שאומר, אני שונא כאבי גב, אבל הוא עדיין חושב עליהם, הוא עדיין כואב לו הגב. זאת אומרת, אני שונא את הכאבי גב, אני אבל עדיין מסוגל לחשוב עליהם ולהישאר קיים. אבל אם היית שונא את הכאבי גב באמת, אז לא היית יכול לחשוב עליהם. כאילו עכשיו בא לך כאב גב, צ'ק, אתה נעלם. כי אתה כל כך שונא את הכאבי גב, שזה או אתה, או הכאבי גב. לא גב וגב. זאת אומרת שאם כואב לך גב, ובאמת כל כולך לא היית רוצה שיחב לך גב, ואם היה כואב לך טיפה אגב, היית חובה רע אינסופי, כי אם את לא מוכנה שיחב לך גב אפילו לא טיפה, אז אם כואב לך גב אפילו טיפה, אז את צריכה לחוות רע אינסופי. ורע אינסופי גורם לכך שלא תוכלי לשאת את הכאב הנפשי. אם אתה יכול לשאת את הכאב הנפשי, אז התודעה שלך מתבטלת, כי הרע אינסופי הוא בסוף הולך לאחד, לאין טוב ואין רע. זאת אומרת שאם את מצליחה לחוות את הכאב גב, הכוונה היא, ואת אומרת כואב לי, הכוונה היא אני יותר לא רוצה שיחב לי הגב. אבל אני גם לפחות קצת רוצה שיחב לי הגב, כי אחרת לא הייתי מסוגלת להיות קיימת עם הכאב גב הזה, כי לא הייתי מסוגלת להכיל את המחשבה הזאת. עכשיו בוא נעשה באיפור. אם אתה נגיד אומר אני אוהב לשתות קולה, לדוגמה, אוקיי? עכשיו אם לא היית, עכשיו אם היית אוהב רק קולה ולא אוהב שום דבר אחר, אבל באמת לא אוהב שום דבר אחר, או במילים אחרות, באמת שונא כל דבר, כל שתייה אחרת, אז לא היית אפילו מסוגל לדמיין את עצמך שותה משהו אחר. ואז אם אתה לא מסוגל אפילו לדמיין את עצמך שותה משהו אחר, אז מה שייך אני אוהב לשתות קולה? למה יש משהו אחר? אני מסימחת, הוא אמר, אני, שאני אוהב לשתות קולה. אתה חושב שסימחתי? למה אני אוהב? אתה חושב למה סימחתי? רגע, עכשיו אתה שואל למה סימחתי לך. אני אסביר לך. אתה עד הסוף? לא עד הסוף? אני אסביר לך למה סיבכתי, כדי שיהיה יותר מעניין. כי אם אני לא אסבך, אז אנחנו נשתוק ולא נעשה כלום. צריך לסבך קצת, לעשות שאלה, תשובה, שיהיה מעניין. תראה, הבנת מה אני אומר? אם היית, נגיד, רוצה להיות בריא, רק רוצה להיות בריא, לא היית מסוגל לדמיין את עצמך חולה, ואז אם היית חולה, אז לא היית קיים. ומבחינתך תמיד היית בריא. אם אתה קיים, אתה תמיד בריא, כי אתה לא יכול בלי להיות בריא. זה משהו שאפשר לחוות אותו באמת? זאת אומרת שכדי לאהוב אותה, לדוגמה, צריך גם קצת לא לאהוב אותה. למה? כי אם אתה תאהב אותה כל הזמן, אתה לא תוכל לחשוב על שום דבר חוץ ממנה. אם לא תוכל לחשוב על שום דבר חוץ ממנה, אז לא תוכל להיות קיים, אז אין שום דבר. לכן חייב קצת לקחת אחורה, ואז אתה יכול לאהוב או לא לאהוב. עכשיו, גם כדי לסנוע, כדי להגיד לסנוע אותו, אתה לא יכול... אתה לא יכול לסנוע אותו עד הסוף. כי אם אתה לסנוע אותו עד הסוף, אתה לא תדע שהוא קיים, אז אתה כבר לא יכול לסנוע אותו. אתה כל כך שונא אותו, שאתה אומר, אם אני רק חושב עליו, אני מתבטל בקיום. הוא עצמו לא יהיה קיים. נכון, זה מה שאמרתי. לא משנה, אתה תשאר קיים תמיד, אנחנו מדברים עליו. דרך אגב, כשאמרתי לסנוע אותו, התכוונתי אליו, לא אליך. אני לא יודע למה חשבת זה עליך. לא יודע, זה גם עליו. אין בעיה, מה שאתה רוצה. יאללה, לא משהו. טוב, הבנו את הנושא הזה? רגע, אז למה שאני שונא אותו? לרצות משהו בפשיטות, לרצות משהו, אני אחדד לך את זה, לרצות משהו בשלמות, פירושו, אני לא יכול להיות קיים מבלעדיו. לא יכול להיות קיים מבלעדיו, פירושו הקיום שאני תלוי בו, אני חושב רק עליו, חושב רק עליו, ואני לא קיים. לשנוא משהו בשלמות, פירושו, אם הוא קיים, אני לא קיים, אז במילה אתה לא יכול לשנוא אותו יותר. אבל האם אני, כשאני שונא אותו, אני גם אוהב אותו באותו עצמה? לא, זה ברור שלא. לא. לא, לא, זה ברור שלא. עכשיו, אתה אומר, אני שונא משהו, אוהב משהו, פירושו, גם וגם. זה אף פעם לא ב-100%. זה תמיד גם וגם. כי אם אתה 100% שונא אותו, לא היית יכול לדעת שהוא קיים, ואז לא היית יכול לשנוא אותו. אבל הוא לא עושה 100% שום דבר. זהו, זה מה שאני מנסה להגיד. אז מה, כאילו, למה אנחנו מדברים על 100% שאף אחד לא עושה 100%? אני אסביר לך. אפשר להגיע את 100% הזה? אז מה, אז הוא עדיין שותה קולה, אבל הוא קצת, כן, יש בתיאוריה. יש עוד כאילו שזה לא עד הסוף, אבל כלום לא עד הסוף, אתה לא עושה שום דבר מאה. תגיד לי, אתה שאלת שאלה. כן. אז אני נותן לך את התשובה. אולי, הנה, עכשיו אני אפתיע אותך, אני אענה. תקשיב. הוא שאל שאלה אחרת, זה שהוא לא 100%, זה אנחנו יודעים. זה הייתה הנחת היסוד שלו לפני שהוא שאל.
הוא רצה שאני יוכיח לו יותר טוב את זה שהוא לא באמת רוצה 100%. זה שהוא לא רוצה 100%, שהוא לא אוהב 100% ולא שונה 100%, את זה הוא כבר יודע. הוא רק רצה שאני אחדד לו את זה שזה לא באמת 100%. עכשיו, למה זה משנה? כי אם קורה לו משהו נגד רצונו, הוא רוצה שהוא יוכל להתבונן לתוכו ולראות שהוא לא באמת רוצה רק את זה. אתה מבין? נגיד שעכשיו קורה לו משהו שהוא, נגיד הוא רוצה משהו וקורה לו הפוך. משהו. עכשיו, הוא שמע פה שאמרנו, אתה יודע, אתה אף פעם לא רוצה ב-100% משהו. עכשיו, אז הוא אומר, תראה לי שאני לא באמת רוצה את זה ב-100%. וזה שהוא לא רוצה ב-100% אנחנו כבר יודעים. אבל הוא רק רוצה שאני אחדד לו את הנקודה שהוא לא באמת רוצה 100%, כדי שכשיהיה לו את הדבר הרע, אז הוא יבין שהוא לא באמת לא רוצה אותו. אני לא רוצה אותו, נכון? מאוד לא רוצה אותו, נכון? אבל אני גם קצת רוצה אותו, כי אם באמת לא הייתי רוצה אותו, לא הייתי יכול לסט אותו, ואז לא הייתי קיים. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אמרתי ששאל אותך, הוא רוצה כאילו הבהרה, למה הוא לא רוצה מכיר? הוא רוצה הבנתי על הדבר. הוא רצה שאני אוכיח לו? תוכיח לו כאילו למה, כאילו יש לו בספק, למה הוא רושת קולה ולמה זה לא עד הסוף. כאילו יש בזה שאיזשהו טיפה משהו אחר. אתה הסבר אותו לא, למה? ומה זה נותן לו? מה אתה נותן לו? תחשוב, אתה עכשיו הסבר לו. אם אתה שואל אותי מה זה לי נתן מה שהבנת, זה שאני מבין ששום דבר אני עושה, אני לא עושה עד הסוף. ואם אני אעשה משהו עד הסוף או שאני אמצא משהו או שאני אביא משהו עד הסוף, אז אני לא יודע. נכון. אבל מה זה נותן? שאז פה בחיים אתה מקבל סוג של פרופורציה במרכאות.